וגם מגרד. אני לא בטוח שזה מספיק לך, אה? הלאה. הלאה. סגרב. סגרב. יאללה, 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 תעשה אותו. לא, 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 איזה פס. טוב, איזה פעם. לא, אין לי פה מספיק לחץ את זה. תתן את זה טיפה אליך. לא, זה לא קשור. לא, אבל כשומעים שהוא מכה בצינור למעלה. שומעים שהוא מגיע לצינור, אז תתן את זה קצת אליך. אני בדקתי כבר את כל הזדיות, אין לך מספיק לסוגת את הצינור. תנסה את זה, אתה... יפה. מאוד עבוד. זה עושה גם של המורה. אמרנו שאת הפצטם עושים לי בונוס. בגלל הקומפרסור, אני מבואה. בסדר. יפה. בלה אותו. בלה, בלה, סגר. מוכנים? ושעה? ושלי, תתנהג אליו יפה. אתה רואה איזה מנומס? זה מהביוקר. תודה. כן. יש לו תאבון. יש לו לקבל תאבון. עם האוכל, אתה יודע. תפלת לזה מה אתה, זווי. קיצור, מה? אין פה מספיק קונקרציה. יגאל רוצה להתחיל לעבוד באוטובוסים. אתה מתחלם להיות נהג כשהוא יהיה גדול. הידית הזאת עושה לו את זה. קח כדור אחר בחייו. קח את זה. אני אומר לך, הוא ייקח אותו. מה? החזר את הכדור אחורה. החזר את הכדור אחורה. הפכת. אוקיי. לא, לא, הוא חזר. חזר, עזוב, עזוב. בסדר. הבנו. נעלה למעלה? כן. תן לו מכה אחרונה. ושעה. לא, טוב. יפה מאוד. נו, נעלה כבר. זה שתעמדו פה עוד רק תרחיץ יותר. תעשה לו אנרגיות. את הכדור זה מלחיץ? כן. הכדור, מה זה בלחץ? זה מושג. כמו...